אסתי, אני בת 29, עובדת במחשבים, ואני כרגע בחודש שמיני בהיריון, ולפני שבוע וחצי, שבועיים, פחות או יותר, התעוררתי לבוקר שאני לא יכולה לזוז, אני לא יכולה לקום מהמיטה, אני לא יכולה ללכת, אני לא יכולה אפילו להעביר משקל מרגל לרגל. הייתה לי הקרנה מטורפת מהכיוון של הגב התחתון לרגל השמאלית. כאבים של סכין, כאבים שאי אפשר לתפקד. הלכתי לאורתופד, הלכתי לרופאת נשים, אמרו, אין מה לעשות, אחרי הלידה יעבור. והגעתי לשנן, ואחרי טיפול אחד, עברו 3 ימים, אני הולכת, חזרתי לתפקוד מלא. לא האמנתי שאני אצליח לקום מכיסא גלגלים ולהגיע למצב שאני בתפקוד מלא תוך יומיים. אז תודה רבה לך, ממש ממש מעריכה את זה.